Okay. מעולה, יש דרך להגדיל את זה או שיהיה כמו תמיד או שזה לא אופציה? טוב. אוקיי, אז אנחנו פרשת לאמור, העמק דבר, הנציב מוולוז'ין. קדושים יהיו לאלוהיהם ולא יכללו את שם אלוהיהם כי את אישי אדוני לחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש. אני מקפיד להחליף כל פעם את היו"ד כ"ו כ"ה בה"א, אבל פה פספסתי, אז מי שמדפיס שיחליף את זה לפני ההדפסה, בסדר? אז לא יהיה לכם, שלא לכם ככה. אז עוד פעם, קדושים יהיו לאלוהים לא יכללו שם אלוהים כי את אישי השם לחם אלוהים הם מקריבים והיו קודש. מה זה הקדושים יהיו לאלוהים? ובעיקר מטריד את הנציב מה זה לא. קדושה היא פרישות מאנשים לשם השם. מה זה פרישות מאנשים? כי זה נשמע לנו פרישות, הכוונה שהם לא חלק מהחברה, הם משהו אחר. מגדיר הנציב ואומר, בכל עניין שמתקדש שם שמיים על ידי זה שנוהגים כך, כלומר, מה זה פרישות מאנשים לשם השם? זה ייחודיות, הבדלה מהחברה הרגילה, באופן שגורם לקידוש שם שמיים כאשר הם נוהגים את הדבר הזה. היינו, שיהיו מצוינים במידות טובות ובצניעות וכדומה. לאפוקי, שלא יהיו מובדלים מאנשים בדבר שאין בזה קידוש שם שמיים ואין זה אלא גאווה והתרברבות. אז בא הנציב, אני לא ראיתי זה בשום מקום אחר, אולי מי שיודע יאיר את עיניי, בא הנציב ועושה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, כי הוא מתרגם את ההנחיות ההלכתיות לעולם הכהונה כשיקוף של איזו תביעה בעולם הנפש שהם צריכים להיות מצוינים בה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהתורה מחמירה עליו בענייני חתונה, אם הוא יכול להתחתן, אם הוא לא יכול להתחתן, לא כמו רוב האנשים, גם בזה נטפל עוד מעט. למה? מה קורה שם? אנחנו יודעים שלנציב, לא הבאתי את זה, זה בפרשה שלנו, הוא מראה איך כל האיסורים שבהם יש כפילות לכהן ולישראל, כמו לא יקרחו כורחה בראשם, בבשרם לא ישרטו שרתת, וכל הדבר הזה, שזה גם מופיע על סתם יהודי רגיל, ישראלי, הוא מראה איך בפשט הפסוקים מהכהן נדרש יותר. מהישראלי זה כורחה לגמרי, מהכהן זה אפילו שתי שערות. הוא אומר, יש מקומות שאחר כך הלכתית השווינו. אמרנו, בסדר, אם זה ככה, גם זה ככה, הגזירה שווה. אבל התורה בחרה להגיד לכהן בצורה הרבה יותר קיצונית מאשר היא אומרת לישראל. בא הנציב ואומר פה, זה אמור להיות שיקוף של מידות נפש מיוחדות. הוא צריך להיות מצוין במידות טובות, צריך להיות מצוין בצניעות. צניעות זה לא, אנחנו תמיד אצלנו, צניעות זה ההיבט של נשים, גברים וכו'. צניעות זה משהו רחב מאוד, מצניע את עצמו, לא מתפאר, לא מראה את עצמו בצורה כזאת, יש לזה הרחבה מאוד גדולה. ובעצם, יש פה איזו קבוצת איכות שלוקחת על עצמה אחריות בעולם הנפש, אחריות בעולם ההנהגות, שהיא באה לידי ביטוי גם בהלכות המיוחדות, אבל זה קודם כל זה. עכשיו זה הופך אותך לשונה, זה הופך אותך לאחר, אומר הנציב, אבל אתה לא עושה אידיאליזציה של אני אחר, אני לא חלק מכם, להפך. להפוקי, להוציא, כלומר זה לא חלק מהעניין,
שלא היו מובדלים מאנשים בדבר שאין בזה קידוש שם שמיים, ואין זה אלא גאווה והתרברבות. ואתה צריך לחשוב, כל דבר שפרישה מהציבור היא איזה סוג של, כאילו, מה פתאום שאני אעשה דבר כזה? מה פתאום שאני אהיה חלק מה? אז זאת גאווה. כל מקום שאני חלק מהציבור, אבל אני לוקח על עצמי אחריות יתרה בעולם מידות הנפש וכו', זה כבר משהו אחר. אני אקריא את הדבר הבא שלו ברצף, ואז תתייחסו, כי זה קשור רבי עתליה. אז כתוב, מצידם כתוב, קדושים יהיו ולא יחללו. כלומר, קדושים יהיו במידות נפש, בצניעות וכו'. לא יחללו, הכוונה, אל תיצור מצב שהפרישות שלך הופכת להיות אידיאולוגיה ואתה הופך להיות גאוותן של אני לא חלק מכם. ובסוף כתוב והיו קודש, נשמע לנו כפילות מיותרת, קדושים לא יחללו והיו קודש, והיו קודש הבטחת הכתוב הוא. כלומר זה כבר לא משימה, זו כבר איזו חותמת אלוקית, איזו הבטחה אלוקית, שמה? שאם ישמרו דבר השם להתקדש והיו קודש גם כן בעיני העם והנהגו בהם כבוד ומורה. זהו פשוטו של מקרא. כלומר, בדרך כלל בן אדם שלוקח על עצמו יותר, בדרך כלל בן אדם שהוא נעשה מיוחד, הוא גם מושא לקנאה ולכלוכים וצרות עין וכל מיני דברים כאלה שמתעוררים מהצד. אומר הנציב, התורה מבטיחה שאם הכהן ידע ללכת על השביל המדויק הזה, של מצד אחד אחריות עודפת במידות, אני אוסיף, באהבה לבריות, שהרי הוא צריך לברך את עמו ישראל באהבה בדבר הזה, ונכון, יהיו חלק מהדברים שהוא יהיה אחר, שהוא יהיה שונה, אבל זה בא מתוך בניית מידות נפש טובות, עמוקות וכדומה, אז ברגע שזה יהיה מדויק, גם אנחנו, עם ישראל, נרגיש את זה וננהג בו כבוד וניתן לו את המקום המדויק שלו. זאת כבר הבטחה. והדרש בתורת כהנים, והיו קודש לרבות בעלי מומים. והובא בסנהדרין דף נ"א עמוד ב'. ומוצא הדרש הוא מלשון והיו. דמשמע לעולם כדאית בבחורות אף דלת עמוד ב' והיו לי הלוויים והיו בהווייתן יהיו והחינם היא הפירוש אפילו כשאינן בני עבודה והוא הדין אפילו בזמן הזה. אומר פה הנציב כך, לכאורה ההסבר של היותם מקודשים זה קדושים יהיו לאלוהם ולא יכול להיות שאלוהם, למה? כי את אישי השם לכם אלוהים הם מקריבים. כלומר הקדושה שלהם קשורה בעבודת הכהונה, קשורה בזה שהם עובדים במקדש. טוב, מה קורה עם כהנים שלא עובדים בבית המקדש? כי הם פסולים לעבודה. יותר מזה, מה קורה עם כהנים בזמן הזה? יש פה אפילו ברגע זה איתנו עכשיו, יש פה כמה כהנים, בסדר? מה קורה עם כהנים בזמן הזה? הם באמת איזה משהו אחר? כי הם כבר לא עובדים במקדש, הם לא מקריבים את אישי השם, לחם אלוהים הם מקריבים, לא, הם לא מקריבים. אומרת הגמרא, והיו קודש אומר, זה לא תלוי בזה. בעלי מומים שלא יכולים להקריב הם קודש. נגזרת, כהנים בזמן הזה שלא יכולים להקריב הם קודש. יש קבוצת איכות רוחנית שנטבעת ממנה גם מדרגה מיוחדת משלה, אבל היא קודש באופן בלתי תלוי לשאלת עבודת המקדש כן או לא. אני אצור פה מי שרוצה להוסיף, רב הציבור בכבוד. בדיוק השבוע יצא לי לדבר עם מישהו בעריכות בדיוק בהקשר הזה של מצד אחד מובדלות ופרישות כפשוטו של יצירת מסגרת סגורה של חיים בתוך
בועה של לבוש והתנהגות של קבוצה סגורה כזאת, לעומת מה שהנציב פה מציב כעמדה לשיטתו יותר ראויה, שזה להתערב עם הציבור ולחיות בצורה מצוינת, כמו שהוא כותב, שהיו מצוינים במידות טובות, אבל עם הציבור, בתוך הציבור. אז כמובן שהדיבור עם אותו אדם היה לכיוון של הנציב באמת, בלי להכיר. אבל באמת צריך לשאול, יש צד שני למטבע, שפה הוא מדבר מצד התביעה המקסימליסטית הזאת של להצליח להיות בקדושה, ברעיון של מידות טובות, צניעות, או גם בן אדם למקום, גם זה חלק מזה כמובן. ומצד שני, לא להיות מושפע מהציבור. ויש אנשים שלא יוכלו לעמוד באתגר הזה, ובשביל שיוכלו להישאר קדושים, הם לא פורשים בגלל שהם בגאווה והתרברבות, נניח, כן? לא מדובר על כולם, אבל חלקם של אלה שרוצים לחיות במסגרות יותר סגורות ובועה, הם עושים את זה כדי להגן על עצמם מפני השפעה שלילית. כן. וזה לא מופיע בנציב כאופציה. לכאורה, גם את זה צריך לקחת בחשבון. לא פשוט להיות בדרגה הזו. אפילו עכשיו, תוך כדי דיבור, יצא לי לחשוב על זה, שבעצם הרי הלוויים, למשל, 48 הרי לוויים, היו בעצם סגורים ובועתיים כאלה. הם לא היו פזורים בכל עם ישראל וכל אחד חי. הרי הלוויים לא קיבלו נחלה. אז היו יכולים להיות באמת, באמת מפוזרים בתוך כל השבטים האחרים, שתיים מעיר, שלוש ממשפחה, ולא להיות בערי הלוויים הסגורים האלה. אז יש פה מבט גם נוסף שצריך לקחת בחשבון. כן. כן, זה נכון, הם גדלים כאילו בצורה שהיא מכוונת אותם לאיזה מקום, עם זאת הרוצחים בשגגה גרים איתם, וכאילו הם פוגשים גם דברים מאתגרים, ולא הכל כזה, איזה צמר גפן כזה. נכון, אני באמת חושב, כן, בלי קשר עכשיו לנציב דווקא, אני חושב שזה באמת, כל אחד זה הדרך שלו בהקשר הזה וכולי, עם זאת דווקא מי שגר במקום סגור, הוא צריך הדגשה יתרה של מה שהרב אמר עכשיו. אני גר פה לא כי אני בז להם, לא כי אני מנוכר להם, לא כי זה לא המקום, אני רוצה לפתח איזה דרך, אני חושש מההשפעות וכולי, זה משליך על עמדת הנפש. בדרך כלל כשגדלים במקום ולא מכירים מישהו אחר, אז נעשים מנוכרים אליו, ונעשים לא ערבים אליו, לא אכפת כלפיו וכולי. אז טוב, דברים מדהימים. אולי... כן, בבקשה. אולי גם יש מקום שבאמת, גם לא רק מצד היחס של הבן אדם כלפי הסובבים אותו, אלא גם מצד היחס של הסובבים כלפי הבן אדם. השבוע ביום הזיכרון ביישוב אלי, היושב ראש של היישוב, של הוועד של היישוב דיבר, והוא דיבר על זה שלפעמים יש מחיצות ביחס לקודש, כדי להגיד לנו שהמפגש עם הקודש שלנו הוא לא רגיל, כלומר, ואז אחרי 3 ימים הבן שלו בעצם נהרג, הוא נשלח בהזדמנות הקישור הזה, והוא דיבר על זה שאת החיילים נוסעים בארון על כתף, כאילו יש משהו במחיצה הזאת בשבילנו, שאנחנו נבין שאין פה מפגש עם דבר רגיל, לא מצד הבן אדם, כאילו הקדוש כלפי הסובב אותו, אלא גם מצד הסובב כלפי הקדוש. שיש משהו שאין פה מפגש רגיל. כלומר, אנחנו רוצים להיות מחוברים לקודש, אבל אנחנו מבינים שזה לא כמונו כמותם, מה שנקרא. כן, זה שיש פה איזושהי דרגה מסוימת. כן, זה את מדברת מהצד היחס של העם כלפי, אנחנו באמת רואים שה... כן, כי בסוף מי מקבל את התורה, מי לומד את... נכון, הציווי נאמר כלפי הכהנים, אבל בסוף כל עם ישראל קורא את הנושא הזה כל שבוע וכל שנה בפרשה הזאת. כן. כן, אכן, ויש הלכות רבות. ואולי דווקא בימים האלה של הימים של הספירה של תלמידי רבי עקיבא, ששוב אני חוזרת למקום שלא נהגו כבוד,
שלפעמים מרוב שייכות ומרוב התקללות, אנחנו קצת מאבדים גבולות, אז יש משהו בכבוד הזה, ביראה, להבין שיש היררכיה, שיש גבולות, שהוא גם בשבילנו, לא רק בשבילם. מעולה, תודה רבה רבה, תודה. אני אשלח פה את הקישור של הדברים שלו, כי זה דברים ממש חזקים, בסדר? קישור ביוטיוב. מצוין, תודה רבה. תודה, אולי רבי יעקב, אולי תוכל לקחת את זה משם לקבוצה עצמה, כי מה שיהיה פה אני מניח שהוא לא יגיע לכולם. טוב, ומן המקדש לא יצא, סליחה. אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גירושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו. וזה באמת שאלה גדולה. למה הוא לא יכול להתחתן עם אישה גרושה? מה שמופיע בהתחלה, אנחנו אומרים טוב, יש פה איזה מציאות מורכבת מבחינת עולם האישות וכולי, זה לכאורה יותר מובן, יש קודש, לא שייך. אבל אישה גרושה, לכאורה מה הבעיה שהכהן יתחתן איתה? אני אגיד מה שאומר פה הנציב, ואני אגיד משהו שלמדנו על אודותיו בשנים עברו, אני לא בטוח שכאן בקבוצה הזאת, אבל שאולי הוא מבט אחר על מה שאומר הנציב. אומר הנציב כך, על כן ראוי שיהיה לו אישה כשרה ולא יסיחו אודותה לרע. הוא קדוש לאלוהיו, אנחנו רוצים שיש פה, יהיה פה איזה סימן של מופת, של מישהו שחי בסדר גודל באמת שלם, מתוקן וכו'. אז אנחנו רוצים שלא יסיחו אודותה לרע, אודות האישה הזאת לרע. ראיתי במקום אחר שכתוב כהשלמה לנציב, לא יסיחו אודותיו לרע, לא אודותיה, והכוונה היא כזאת, שהכהן הוא מי שאמור לברך את עם ישראל. כן, אמור לברך את עם ישראל, והתנאי הוא באהבה. אנחנו יודעים שאם יש כהן שהוא מסוכסך עם מי מהמתפללים, יש בעיה שהוא יברך. הייתי פעם, אולי אמרתי לכם את זה, הייתי פעם באיזה מקום, והייתי בעיניים את מה שאני אומר עכשיו. שהיה כהן שהיה לו סכסוך אמיתי עם אחד מהמתפללים, והרב של בית הכנסת ניגש, יש שם כאילו קיור של נטילת ידיים שהוא איזשהו גומחה בתוך בית הכנסת עצמו, זה לא ליד שירותים או משהו כזה, או לא במבואה בחוץ, איזה גומחה כזאת. הרב ניגש שם והוא אמר לו, לפני שאתה עולה תתפייס איתו, אם לא אתה לא מתפייס, לא זה עכשיו זה, יצא לי להיות קרוב ושמעתי את הסיטואציה הזאת, אבל כאילו הקפדה על הדבר הזה, זה באמת משהו, בן אדם שהוא אמור להיות מוסכמה, הוא אמור להיות מקובל כולם, אהוב על כולם, אוהב את כולם, להיות במקום הזה. עכשיו הסיטואציה של להתחתן עם אישה גרושה, שזה כמובן דבר טוב ונפלא להתחתן עם אישה גרושה, וחשוב מאוד שכן כולנו נהיה מעורבים בלהכיר לאנשים וכו' וכו', גם בהקשר של פרק ב' בחיים, אבל כביכול הוא נכנס לסיטואציה כזאת שבה יש פתח לדיבורים, כלומר, ואולי מה שאני אומר מהפירוש השני שראיתי, אבל אני אתחיל מהנציב. הנציב אומר את הדבר שכשמסבירים את הנציב בדרך כלל ככה, כי מה כתוב? מתי אפשר להתגרש? כי מצא בערווה דבר. כביכול הייתה פה איזה בעיה, היה פה משהו בעייתי. ואז בא הכהן וכביכול זה לא מפריע לו. שאנחנו יודעים היום שאנשים מתגרשים לא בגלל שמצאו איזה משהו בעייתי, זה לא באמת הסיפור. הסיפור הרבה יותר מורכב מזה ואין, אבל כביכול מה קרה שם ולמה, ואני מוסיף את האוזותיו, ואולי בעצם היא התגרשה כדי להתחתן עם הכהן הזה. אבל ראיתי את הדבר הכי פשוט באיזשהו מקום שאומר שהאיש שהיה נשוי לה
יכול להיות שהוא עצמו באיזשהו מתח כלפי הדבר הזה, והוא חלק מהציבור. כלומר, בקיצור, אני מאוד מגמגם, כמו שאתם שומעים, כי כאילו ההסבר פה הוא לא נוח, הוא לא קל, הוא לא מאוד ברור. אני, בעיקר המכנה המשותף של כל מה שאמרתי, זה שיש פה יותר פתח למי שמחפש לראות לא טוב, לעשות את הדבר הזה, או למי שרוצה לפרש פרשנויות לא טובות, לפרש, ואת הכהן אנחנו רוצים להוציא מחוץ לזירה הזאת. לא כי יש סיבה אמיתית, כן? אבל, או לא בהכרח שיש סיבה אמיתית, אבל אני אשמח לשמוע גם את דבריכם בעניין הזה. שתיקה רועמת. אוקיי. אני ניסיתי להבין את הפשט של הפירוש. כאילו, אישה כשרה כדי שאחרים לא ידברו עליה, כאילו, מה שקריטריון בשבילי זה אחרים שמדברים, ממתי אנחנו קובעים דברים לפי מה שאחרים מדברים. ממתי שמדובר בכהן, שאמור לברך את כולם באהבה, והוא אמור להיתפס כאיזה איש שלם כזה, איש קדוש. בדרך כלל לא מעניין אותנו. לא יודע, בדרך כלל לא מעניין אותנו, תמיד מעניין אותנו, כן, מה שנקרא הסר ממך לזות שפתיים, ואנחנו יודעים שיש הרבה דברים שנאסרים מפני החשד, או כדי שלא יאמרו הבריות וכו' וכו', מראיתיים, אבל אז תמיד זה מעניין אותנו, אבל אצל כהן זה מעניין אותנו אולטרה, גם בדברים שאין שום סיבה לחשוש להם. למה? מפני שכהן הוא הדמות שצריכה להתאפס כשלמה, הוא הדמות שצריכה לברך את עם ישראל באהבה, היא צריכה להיות אהובה, היא צריכה להיות אוהבת, צריך להיות שם משהו נקי. וברגע שהוא מושא ללכלוכים, לדיבורים, לכל מיני עיניים רעות, אז משהו מתפספס פה. אני אשאל את עצמי מה יעשו בבית המקדש השלישי, אם יגידו שהיום גם... שהיום זה לא קריטריון, כי תמיד יהיה מי שידבר גם על האישה הכי... לא זונה ולא חללה ולא גרושה, כאילו שתמיד מי שירצה ימצא על מה לדבר. זה לא קשור לבית מקדש שלישי, זה גם עכשיו הרי. כהן היום לא יכול להתחתן עם אישה גרושה, זה לא בית מקדש. עכשיו, את צודקת, מי שירצה תמיד יהיה לו על מה לדבר, באה התורה ואומרת במקומות המורכבים, שכאילו יכולים עוד יותר לעורר את זה, אני אצל כהן אני נזהרת. אבל טוב, יכול להיות שיש הסבר אחר, ויכול להיות שאנחנו לא... כמו שאמרתי קודם, תוך כדי ההסבר גמגמתי את הדברים לאמור שאני לא באמת יודע להבין אותם. אולי באמת המקום זה גם באמת כל המקום של הקודש, של הבנה שיש פה משהו שמעל דעתנו, כאילו קדושה, כל המושג שלנו כקדושה, כל ההבנה שלנו, כל התפיסה שלנו היא חלקית בה. יש דברים שאנחנו לא תופסים את זה. זה כאילו איזשהו... קדוש הוא לאלוקיו, יש פה איזושהי קדושה לריבונו של עולם, שאנחנו לא תמיד נתפוס אותה בהכרח. איזושהי שלמות מסוים שצריכה להופיע, כמו שהרב אמר שהוא צריך לברך תמו ישראל באהבה, וכאילו אפילו החשש הכי קטן שאתה צריך לברך מישהו שהוא במקרה הגרוש של אשתו, כאילו זה לא, כנראה שהוא לא בדיוק חלק עליה, בייחוד שבדרך כלל אנשים כאלה גם הרבה פעמים מתמודדים עם דברים מסוימים, אז הלב לא בדיוק נקי. חשש, אבל הוא הכי קטן שהלב לא בדיוק יהיה נקי, שמשהו בקדושה הזאת ובברכה הזאת לא יהיה באמת בשיא השלמות. למה שלא נסביר את זה כמו שמסבירים את תחילת הפסוק? פשוט כאילו המעמד ההלכתי שלהם הוא שונה, אז אמרו את האיסור בנפרד, אבל אולי הטעם הוא אותו טעם. מה זה המעמד ההלכתי שונה? לא הבנתי. זונה, חללה וגרושה, המעמד ההלכתי שלהם שונה, אבל אולי הסיבה לאיסור... היא אותה סיבה. שמה? מה שאמרת בהתחלה. התבלבלתי עכשיו. לא הבנתי. שדיברת על, כאילו כמו שלאישה זונה היה קשר רשות אחר, אז גם לאישה גרושה היה קשר רשות אחר. זאת אומרת, אישה אלמנה היה. ואישה אלמנה היא לא אסורה. לכן אנחנו מחפשים פה איזה משהו שהוא מבחין, הדיון הוא לא בהשוואה לראשונות, הדיון הוא בהשוואה לאישה אלמנה. אישה אלמנה אפשר להתחתן, אישה גרושה אי אפשר להתחתן. השתיהן היה להם קשר אחר. לכן אנחנו מתבוננים על זה לפי הנציב בשאלה,
איך החברה תסתכל על הקשר. אז אם מישהי בעלה נפטר והכהן התחתן איתה, החברה מסתכלת בעיניים יותר פשוטות. אם מישהי, כביכול הכהן הזה נבנה על חורבנו של בית, נגיד את זה ככה, בסדר? הכהן הזה נבנה על זה שזוג הסתכסך, על זה שזוג לא הצליח לחיות ביחד, והנה עכשיו, יכול להיות גם לכלוך יותר גדול, שיגידו, טוב, יכול להיות שכל הזמן אני רצתה להתחתן איתו בכלל וכולי, אבל גם בלי זה, כאילו מישהו פה התרסק לו בית ומישהו פה נבנה על חורבותיו. זה לכאורה נקודת ההבחנה. לא בדברי הנציב בדיוק, כן? אלא במה שהוספתי קודם. מישהו אמר לי פעם, אז איך יכול להיות, אם בן אדם, אם הכהן צריך להיות אות ומופת לשלום ואהבה, והוא לא יכול להיבנות על חורבנו של בית, אז למה כהן שהוא בעצמו התגרש ממשיך להיות כהן? ממשיך לברך, ממשיך להקריב, ממשיך זה. הרי הוא, יש מישהי ספציפית בעולם שאולי פגועה ממנו הכי שאפשר, כי הוא, כן, הבית שלהם התרסק, גרושתו, שזאת שאלה טובה. ואני חושב שזה בגלל שהאלטרנטיבה היא לומר לכהן, כי אם יגידו לכהן, תקשיב, אם אתה מתגרש, אתה לא כהן, אז זה עצמו הרס לכל קשר הזוגיות והאהבה שלו. כי זה הופך את הנישואים שלו לנישואים קתולים, וברגע שזוג נמצא ביחד, כי הם לא יכולים שלא להיות ביחד, אז זה נותן טעם לפגם בכל הקשר הזה. שהרב קוק אומר שהדימוי כל הזמן של כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא בזוגיות לזוג יונים, כן, יונתי, תמתי, למה יונים? כי ליונים יש כנפיים, וזה אומר שבכל רגע נתון הם יכולים ללכת מפה, ואם הם בכל זאת בוחרים להיות ביחד אז זה בא ממקום של רצון. אבל אם נגיד לכהן, תקשיב, אם אתה מתגרש אתה מאבד את הכהונה, אז הוא יישאר נשוי אבל בלי אהבה, שזה מסובך. טוב, אנחנו ממשיכים. רמי, אולי תיתן לנו את זה מהמבט שלך, מה אני מבין? אין לי שום דבר להוסיף, למעט זה שכאילו, אם באישה, אז אולי במשלוח יד, אולי גם יש משלוחי יד שגם יכולים לעורר כל מיני, נגיד סתם חשבתי להיות פקח של העירייה שנותן דוחות. נכון. אבל לא יודע. לא, זה נכון, זה נכון. קודם כל אנחנו רואים שהכהנים באמת, הם לא עובדים בצורה הקלאסית. הם לא מעורבבים עם הציבור, הם לא באמת, למרות שהנציב אומר שהשוטרים כולם היו כהנים, אז אני כבר לא יודע בעצם. הוא אומר שוטרים היו כהנים. וזה היה חלק מהאחריות שלהם הרוחנית. אז לא, אז אני חוזר בי. לא, שאלה טובה מה שאתה אומר. שאלה טובה. טוב, המשכנו, אנחנו בלימוד של מבוכה. ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו אני אדוני. עברנו לדבר על כהן גדול, והכהן הגדול אצלו זה מאוד קיצוני, הוא לא מתחתן גם עם אלמנה, הוא כן, כי אם בתולה מעמה וישא אישה, הוא בהקשר של לא להתאמה למת, הוא גם לא נטמע לקרובי המשפחה שלו מדרגה ראשונה. עכשיו הוא אומר פה הנציב משהו, שהוא מדבר על כהונה, אבל אני דווקא לוקח את זה לכל הסוגיה של משפחות שכולות היום ויחס לשכול, אז תשמעו רגע. הוא תם, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו אני השם, הוא תם על שאונן כהן גדול אינו מחלל עבודה. מה, לכאורה הוא עכשיו במצב של צער, הוא אונן, הוא אדם שמתו עמותה לפניו, אז איך הוא יכול לעבוד בקודש? מה זה מן המקדש לא יצא? זה מוזר. תשובה, כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו. דאונן פסול לעבודה, ומשום שאינו ראוי לעמוד לפני המלך בשעה שהוא בעצב.
ושומח היא גם ישראל, אסור לאכול קודשים בשעה שהוא עונן משום דמשולחן גבוה כאכיל, ואין העצב ראוי לאכול על שולחן המלך. כלומר, כהנים רגילים, וגם עם ישראל שבא לאכול קודשים, אם הוא במצב של אנינות, הוא במצב של צער על מת, הוא עצוב. הוא עצוב, זה לא יכול להיפגש עכשיו עם שולחן גבוה. המקדש מסמל עולם מושלם. המקדש מסמל עולם, כן, שהוא אידאי כזה, מתוקן. אם אתה עצוב, אתה לא יכול לאכול משולחן גבוה. אבל רגע שנייה אחת. אז אבל אז אם אתה מצוב, הוא לא יכול להיפגש עם המקום הגבוה הזה. זה אנחנו מבינים, זה פשוט. אבל כהן גדול שהוא דבק לשכינה, ראוי להיות פניו וליבו צוהלים אפילו באנינות. כהן גדול הוא אדם שחי בספירה אחרת. הוא אדם שהקשר שלו אל ריבונו של עולם הוא כזה שאין לו מימדי עצב. הוא נמצא במקום אחר. על אנושיים, לפי מה שזה מתואר פה, מקום אחר לגמרי. המקום הזה לא מצופה מאף אדם אחר בעולם, בסדר? ולא בעם ישראל. אז אדם כשהוא בסיטואציה כזאת אמור להיות בצער, והצער הזה, אם בתוך הצער אי אפשר לאכול מהקורבנות, זה אומר שבהכרח הצער הזה יש לו איזה נקודת שבר אמוני, נקודת שבר של מפגש עם הקדוש ברוך הוא, נקודת סדק כזאת או אחרת, וזה בסדר, זה חלק מהעניין, כן? אבל לא פוגש תורה, אבל לא פוגש, כן, לא אוכל מהקודשים, הוא נמצא במקום של שבר. ככה אמור להיות, זה הסדר הנורמלי של בני אדם, כן? אבל כהן גדול הוא איזה משהו חריג, אחר. רבי עקיבא עומד מול שועל שיוצא מקודש הקודשים והוא משחק. שאלה, אם רבי עקיבא משחק, אז למה כל התנאים שהיו איתו לא נדבקו בצחוק הזה? כי זה לא נורמלי הצחוק הזה. לא במובן לא נורמלי במובן הביקורתי, אלא במובן שרבי עקיבא מסוגל לראות עולם ממקום אחר, מזווית אחרת, ממקום שאפילו התנאים לא נמצאים שם. יש אחד כזה. בעם ישראל, יש אחד כזה, הכהן הגדול. אחרי שראיתי את הפירוש הזה, חשבתי על זה, שהוידום אהרון, הוא קשור למקום הזה, אולי הוא גם טבע את הדבר הזה. כלומר, הוא מתבשר בצורה קשה מאוד, אבל הוא נמצא במקום שהוא רואה דברים ממקום אחר. שתיקה שבאה ממקום אחר. מה שאומר פה הנציב הוא מאוד קיצוני, הוא תביעה שלנו כבני אדם כמעט בלתי אפשרי להבין אותה, להיות שם וכו', ואנחנו מבינים שיש אדם אחד שהוא שם, כמו שאנחנו אומרים שלעתיד לבוא, יברכו על הרעה כשם שמברכים על הטובה, או כמו שאנחנו קראנו בהפטרה של יום העצמאות, שיבוא יום ואנחנו נגיד עודך השם כי ענפת בי. אני אגיד לך תודה על כל הצרות שעברנו בדרך. אם אני אגיד לכם שיום אחד, כן, אנחנו נגיד תודה על מאורעות שמחת תורה האחרון, על הטבח של שמחת תורה, אז זה צריך להכניס אותי לא יודע לאיפה. כן, מה זה הדבר הזה? זה מנותק, זה לא אנושי, זה חולני, זה נכון? אבל יש איזה מימד כזה, אחר, שאנחנו כנראה כשנגיע לעולם מתוקן, נוכל להסתכל במבט אחר לתוך העולם, נוכל להיות במקום של עודך השם כי. הכהן הגדול הוא שם, הוא רואה עולם במקום אחר. אגב, מזכיר, בזה אני אסיים בהקשר הזה, מזכיר את דוד המלך.
כתוב על דוד המלך שהסתכל בחמישה עולמות ואמר שירה. אז הסתכל ביום הלידה, אמר שירה, טוב, זה ברור, הסתכל כל מיני דברים, הסתכל, אמר שירה. ואחד מהם, הסתכל ביום המיטה ואמר שירה. כשהוא הסתכל על המוות, הוא היה מפויס עם זה לגמרי, הוא היה בהכרה של הערך של זה לגמרי, בצורה מאוד, כן, אומר הרב קוק באורות הקודש, שהמוות, טומאתו היא שקרו, מה שאנחנו חווים כמוות אינו אלא כתגבורת החיים. הנשמה עכשיו עפה לשלב ב', למקום יותר גבוה, לעוד איזה עוצמה, אחר כך תחיית מתים. כאילו הכהן הגדול רואה את העולם מהמקום הזה. זה ה... הרב, אפשר היה לומר משהו? בבקשה. כן, בטח. לגבי מה שהרב אמר על אותך השם כי ענבת בי, למה כאילו הרב לוקח את זה למקום שהוא, הייתי קורא לזה אולי קצת לא רציונלי, כאילו איזה נקודת מבט שמימית כזאת. בסוף אני חושב שכן אפשר להבין את זה גם מבחינה רציונלית. עוד פעם, זה לא שזה קל וזה פשוט, אבל מה שהגמרא אומרת, שחזקיהו גנז את ספר הרפואות ושיבחו אותו על כך, אז בסוף, כן, הרב קוק יש לו גם פסקה ארוכה, זה שהוא מסביר את העניין. בסוף לגנוז את ספר הרפואות, זה, יש לזה השלכות נוראיות, אנחנו כולנו יודעים מה זה, כל המחלות שכמה צער הן גורמות בעולם. אבל כשאנחנו מבינים שהמטרה של העולם זה מטרה מסוימת ובחירה חופשית של האדם וכו' וכו', אז אנחנו כן יכולים להבין שאם אנחנו מחמיצים את המטרה שלשמה באנו לעולם, אז לפעמים טוב שהקדוש ברוך הוא מביא עלינו כל מיני דברים, כי בסוף אנחנו מפספסים את העיקר. אתה אומר את זה עם תופים ומחולות, או שאתה אומר את זה בפרצוף קפוץ? איך אתה אומר את זה? כן, אני מבין מה הרב אומר, כי בסוף אנחנו פה בתוך הכאב של העולם הזה, אבל כשמתרוממים, וגם אפשר לראות, אני חושב, הרבה הורים, אני חושב במלחמה הזאת ממש, הורים שקולים שמצליחים גם תוך כדי הענפת בי, לדבר אמונה ממש בצורה רציונלית ולא כזאת שמימית רחפנית. אני מסכים, ואני עומד מולם בפליאה, ואני אומר, מה שהם נמצאים זה מקום שבנגיעות, בנגיעות, זה המקום של אותו כהן גדול, אבל זה לא המצב הזה. מפני שהם אומרים את עולם האמונה הזה מתוך הכאב והצער והקושי והשבר, זה מהמקום הזה, זה בעיניי היופי של זה. יש איזה 10 ב-10 שהתארחה פה הדס לוינשטרן. כן. היא סיפרה על זה שהיא הגיעה לאיזה סדנה אנתרופוסופית, או לא יודע איך שקוראים לזה, ונתנו לה כל מיני צבעים טבעיים, היא והילדים, ונתנו להם לצייר בכל מיני צבעים, והיא ביקשה את הצבע השחור. אמרו לה, אצלנו אין שחור. אז היא אמרה, אם אין שחור, אז זה לא אמיתי. אם אי אפשר לצבוע בצבע השחור, אז זה שקר. עכשיו, הדס היא דוגמה למישהי שבא ממקום של אמונה ומדברת אמונה, אבל זה גם טבול בתוך עומק עצום של כאב. כן, אני מבין, אבל כאילו אולי מה שהנקודה שאולי קצת הפריע לי זה שכאילו לנסות לרומם את זה איזשהו מקום לא, אני לא יודע אם זה מה שהרב ניסה להגיד, אבל קצת קשה לי לפעמים שלוקחים את זה למקום לא רציונלי, כאילו מה שאתם אומרים זה לא רציונלי, אני גם לא בטוח שלעתיד לבוא, בעודך השם כי ענפת בי לא יהיה צבעים שחורים. כלומר, כשנראה את התמונה הכוללת, אנחנו נבין באמת את כל ה... וואו, אבל אני לא חושב שלא יש שם גם צבעים שחורים. אני מסכים עם מה שאתה אומר. אני דיברתי על המקום של הכהן הגדול. התיאור של הכהן הגדול כמי תקשיב למילים. כהן גדול שהוא דבק לשכינה, ראוי להיות פניו וליבו צוהלים אפילו בענינות. זה מקום מאוד מאוד קיצוני. כן, כן. אחר. אמרתי שבעתיד, היום אנחנו אומרים, כשם שמברכים על הטובה, מברכים על הרעה, כלומר, אתה צריך לברך. אבל זה לא בדיוק אותו דבר, זה ברכה אחרת. זה ברכת הטובה מתיב, זה ברכת דיין האמת. זה לא אותו דבר. ולעתיד לבוא? לעתיד לבוא, נברך גם על הרע, הטוב והמתיב. זה מקום אחר. אנחנו לא שם, אנחנו לא במקום הזה. וברור, אני מסכים עם כל מה שאמרת, ברור שגם היום אנחנו יכולים לראות מתוך הקושי הבנות אמונה, מופעי אמונה שאתה מסתכל עליהם ואתה משתומם, ברור, וזה ריאלי לגמרי והכל. להיות במקום של לראות את העולם שקוף,
בצורה כל כך בהירה, לראות את הרע, איך הוא טוב, בצורה כל כך בהירה, זה עוד עתידני, לעניות דעתי. תודה. אפשר לשאול שאלה? כן. למרות שאני כבר מכיר את הטריקים שלך, ברק. מה הטריקים? שאתה הולך לחדש לנו עכשיו חידוש. אין כמוהו. לא, בכלל לא. אני באמת, אני שואל. זה עטוף בשאלה. אני כבר עליתי על זה. אני כבר חשפתי את זה בציבור. קודם כל, כתבתי בספר החינוך, כתבתי בטט, הוא ממש אומר את אותם דברים בשפה שלו, אבל זה ממש אותו דבר בשפה שלו, הוא מרחיב כזה במילים שלו, זה יפה גם לראות, וזה בדיוק אותו אני רעיון. אני חושבת שמה שספר החינוך עוזר לנו להבין, אולי זה מתחבר למה שתורמיר אמר, זה נשמע לא אנושי כאילו ההתייחסות הזאת, אבל מה שיש שם בספר החינוך, על זה שהוא כאילו כבר נפרד מהמשפחה. אז עכשיו הוא לא עצוב על זה, כי הוא כבר נפרד קודם. כן, זה ממש. זה לא כזה אופטימי. בדיוק על הדבר הזה שהרב דיבר עכשיו, אז יש הרב ארוש, הרב שלום ארוש, אז אני חושב שהוא המון המון מנסה להשריש קטע כזה של להגיד תודה, גם על דברים קשים, נראה לי הוא הוציא אפילו ספרים כאלה, ויש סרטונים, פעם הבנה שלי מאוד אוהבת לראות איזה סרטון, יצאו גם סרטונים כאלה, של כאילו איזו ילדה כזאת שמסתובבת וקורא לה איזה משהו קשה, ותגיד לי, כאילו כל הזמן הוא אומר, תגיד תודה, גם אם אתה לא מבין למה, תגיד תודה, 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 אמרתי תודה ונושעתי, זה ממש כאילו מנטרה שלו כזה. ואני באמת כל הזמן, לב שלי ככה חצוי על הדבר הזה, כי זה נשמע לי באמת שזה, יכול להיות שזה אמור לקחת את הילד למקום שהוא לא אמיתי. הוא לא אומר את זה לילדים, הוא אומר את זה למבוגרים גם. שאלה אם באמת בתור הדרכה, אם באמת אפשר ללמוד מהדברים האלה, שזה אולי הדרכה שהיא נשמעת שהיא משהו שהוא חריג, או שיכול להיות שזה לא סותר. אני שואל, אני באמת לא... אני לא יודע, אני גם לא ראיתי את זה שלו עבר, או שזה לי מושג. אני חושב שחזל אנחנו... הוא יש לו, אני... המון המון סיפורים שכאילו הפואנטה שלהם, היה לך זה, פספסת את הרוז, תגיד תודה, תודה, תודה. באמת, תגיד תודה מכל הלב על הדבר המעצבן שקרה, ותראה ישו, זה בגדול. אני בעד להידבק למה שחז"ל הדריכו. מה חז"ל עושים? כל מקום שיש לך משהו במציאות, שיש בו איזה נקודת קיצון, אז אתה מבטא את הקושי עם האמירה, אפשר לקרוא לזה אמירה תודה, אבל האמירה, אני מבין שיש פה משהו. בסדר? אדם איבד, לא משנה, אפילו הברכות שהזכרנו קודם, כן? אדם רואה איזה צער, ברוך דען האמת. הוא לא אומר, אה, איזה יופי, אה, איזה כאב, יש פה דין, יש פה דין, יש פה קושי, אבל אני מברך את הקדוש ברוך הוא, אני יודע שיש פה תפקיד לדבר הזה, יש פה, אני מחבר את זה לקדוש ברוך הוא. אני רואה משהו יפה, אני מברך ברכה אחרת, שהיא ססגונית יותר, אני... אם אמירת תודה זה נועדה כאילו לעמעם את התחושות האנושיות הנורמליות, בעיניי היא בעייתית. אם היא באה ואומרת, הכאב הוא כאב, אני עם הקושי, הקושי נמצא פה ואני מבטא אותו, ואני מחבר אותו לזה שהיה קדוש ברוך הוא בעולם, והוא מכוון את הדברים והכל, אז זה נראה לי ה... זה נראה לי הדרכת חז"ל, אני חושב. לא יודע, מה אתה אומר? חזק וברוך, אני מסכים גם. בסדר. אני אשלח אחרי זה את הקישור, אחרי השיעור. מי שרוצה לעיון. אפשר להוסיף נקודה? אני רוצה להוסיף פה איזושהי נקודה לגבי המקום של תודה, סתם ככה זה מתחבר לי נורא לספירת העוד, שמעתי את זה אתמול בשיעור... של הרבנית צביעת הבצ'ניק, היא מלמדת, היא קשורה לראש יהודי בתל אביב, אז היא אמרה שהמילה תודה זה גם מלשון תודה, כמו שאנחנו מכירים, וגם מלשון הודעה. כשאני אומרת תודה, כשמשהו קשה לי, זה לא בהכרח שסבבה לי מזה, אלא במקום של, אני מבין שיש פה משהו גדול מזה. אני מבין שאני חסר, ולכן אני כואב. אז זה לא נראה לי כאילו מקום של חסר, אלא אני מודה שיש פה משהו גדול ממני. ולכן באמת אנחנו מברכים ברוך דיין האמת, כאילו, כמו שחז"ל אומרים ש... בעולם הזה שקורה משהו רע, אומרים ברוך דיין האמת, לעתיד לבוא נגיד הטוב והמטיב, ואנחנו כרגע בעולם הזה. כרגע אנחנו בדיין האמת, בהבנה של משהו גדול מאיתנו, שיש דין ויש דיין, וזה מה שמנחם אותנו. שאנחנו שייכים לחשבון כולל יותר. ועם זה אנחנו גם מבינים שאנחנו עדיין בקטנות שלנו, ואנחנו בוכים וכואבים.
פעם כשהיה את הפיגוע במרכז, היה ראיון עם הרב ירחמיאל וייס, ואז הוא אמר כזה, המראיינת ניסתה ככה להכשיל אותו, אז אתה בוכה, אתה כואב, איך אתה בוכה, אתה מאמין וזה. אז הוא אמר, מי שלא בוכה הוא לא מרגיש. לא כולנו רבי עקיבא, רבי עקיבא הוא רבי עקיבא בן יוסף, יוסף אין עין הרע שולטת בו, הוא לא קשור להשפעה הסביבתית. רבי עקיבא הוא יחיד, אבל הרוב זה חכמים, זה המבט הפשוט שכן, שאנחנו מצטערים, שאנחנו רואים את השועל הזה ואת הרוע, ואנחנו בוכים על זה. צריך את רבי עקיבא, אבל גם צריך לא פחות את חכמים, כאילו, נראה לי, בקטנותי אני אומרת את זה. שככה, זה כאילו ככה כמה חידושים שכזה התחברו לי כרגע. אני מזדהה עם דברייך, אני גם מדגיש הרבה פעמים שרבי עקיבא לפני שהוא שחק למראה השועל מקודש הקודשים, הוא גם קרא את בגדיו למראה ירושלים החרבה. בסדר, כלומר, אם לא מדובר באדם שלא מרגיש את הצער ולא זה, אז אדם מרגיש את הצער, והוא נוסק למקום שהוא אחר. פה בתיאור על הכהן הגדול אנחנו מקבלים פה משהו שהוא, למרות שיכול להיות שגם, אני לא יודע, זה מעניין באמת האם הלכתית הכהן הגדול קורע ואז ממשיך לעבוד או שהוא גם לא קורע, לא יודע, מה... יכול להיות שהכהן הגדול בגלל שהוא באמת איזושהי דמות של כלל, של שליחות של האומה, אולי באיזשהו מקום, דווקא הוא, לא כי הוא לא מצד הבן אדם הפרטי, אלא מצד זה שהאומה בעצם גם במרגעי קושי כאילו קשורה לריבונו של עולם וצריכה להמשיך כרגיל את המסר שלה. כאילו, זה כמו כאילו כביכול חייל בקרב, כן, נשברים לה משקפיים, נקרים לה מדהים, הוא החייל בקרב עכשיו, הוא נלחם. כן, לא כן. משנה מה קורה, אז הכהן הגדול זה שהוא ייצוג של האומה, אבל הכהן הפשוט, הוא כן, הוא כרגע לא שייך למדרגה של הקודש של הגדולה, הוא כרגע במקום הצער, במקום הצעיר, הקטן שלו. אז לא אנחנו נותנים פטור, אבל האומה בתור אומה היא חייבת להמשיך להתקדם, גם ברגעי קושי. כן, אז הנציג שלה, כאילו, כביכול זה מה שעולה בי כרגע. יפה. היה עוד מישהו שניסה להגיד משהו? כן, רק בדקתי ברמב"ם, קודם כל לגבי הקריאה, סתם זה לכאורה עליו מפורש, לא יקרע, שנאמר על המעיל, שהוא הבגד הכי חיצוני של הכהן הגדול, אז הוא לא יכול לקרוא. אבל יש במסכת הוראיות, יש סוגיה בדיוק על זה, נראה לי אחד המוראים אומר שהוא קורע בשינוי מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, יש משהו קטן. על הכהן הגדול? לא זוכר, נדון. טוב, מעניין. אבל לגבי הנושא עצמו, בדקתי ברמב״ם, עכשיו, שדבר מאוד מעניין, אם אפשר טיפה להחזיר את הקטע של הנציב, תודה, שהנציב כותב, משום מה גם ישראל אסור לאכול קודשים בשעה שהוא עונה משום שולחן גבוה כאכיל, ואין העצב ראוי. העצב ראוי לאכול לשולחן המלך, אבל כהן גדול שדבר לשכינה ראוי וכולי. זה נראה משהו אחד, אבל זה לא ייתכן, כי הרמב״ם כותב שהכהן הגדול עובד עונן, אבל לא אוכל קודשים. אסור לאכול את הקודשים כעונן. זאת אומרת שכנראה הנציב מתכוון שגם בישראל, שבין כהן לו עבודה, אז רואים אצל הישראל את ה... אי שייכות להיות במקום הזה של שולחן המלך בזה שהוא לא יכול לאכול, אבל זה גם נכון מכהן גדול, הכהן הגדול יכול לעבוד, זה החריג, מה שאין כאן מכהן אדיוט שפסור אפילו לעבודה. קיצור, מכל זה רואים בדיוק מה שהרב וכאן וכל הדוברים כאן ניסו לומר בדרך כזו או אחרת, שאפילו הכהן הגדול, שאמור להיות לגמרי מרומם מהעם ולגמרי קשור לקודש ודבק בהשם כל רגע ואין עצבות לפני השם, אבל גם הוא לא יכול לאכול קודשים. זאת אומרת שכן יש לו את הנקודה הזאת של הכרה בצרה והכרה בקושי והכרה בעצב. אין דבר כזה להיות לגמרי מלאך, ואנחנו לא מצווים להיות מלאכים. כל הרעיון של להיות... אדם זה לחיות את העולם, ומתוך כך להתרומם ולראות את כמה שיותר את המבט הכולל, את המבט העליון, את המבט האלוקי, שלהכל יש סיבה ולהכל נעשה לטובה ולקבל את הכל בטוב. אבל גם הכהן הגדול עצמו, זה מה שיצא פה מהרמב״ם, שגם הוא כן נוגע בעצב הזה באמת, הוא כן חווה את זה באמת, כי הוא לא יכול לאכול קודשים.
יפה, תודה על תודה רבה על זה, על הדיוק הזה, תודה. בדקתי לכולי עלמא כהן גדול קוראה, ורק השאלה איפה בדיוק. אה, זה משנה מפורשת באוריות. למטה? כהן גדול פורה מלמטה והידיעות מלמעלה. כאילו הוא פורה, השאלה אם בתחתית של הבגד או בשפה של הצוואר, זו השאלה. כן, כי על זה נאמר לא ייקרא, על השפה של הצוואר אסור. כן. לכן זה מלמטה. יישר זה כוח. משלים את אותה תפיסה, זה המשך של אותו דבר. כן. אוקיי. וכי תסבכו, נמשיך עוד טיפה. אני אמשיך מפה ברצף, בסדר? כדי שלא נתארך הרבה. וכי תסבכו זבח תודה להשם לרצונכם, תסבכו ביום ההוא יאכל אותו, תראו ממנו עד בוקר, אני השם. והנה תודה ושלמים ומכל מקום נאכל ליום ולילה. כלומר, תודה, צמצמו לנו את זמן על האכילה. כבר למדנו את זה בפרשת צו, הוא מזכיר פה, בארנו בפרשת צו תם, משום שבא להודות ולספר את הניסים. כלומר, למה צמצמנו את זמן האכילה? כדי שהוא יצטרך להזמין אנשים שיעזרו לו לחסל את זה בזמן, ואז יהיה פרסום הנס, ומזה למדו לסעודות הודיה ולכל הדבר הזה, ולברכת הגומל שצריך 10 ושני חכמים וכולי. כלומר, יש לנו פה סיפור של פרסום הנס. וסלקא דעתך, דווקא תודה שבא על נס, ולא כן תודה שבא בשביל גשם, משום מה הכתיב גם במועדים דיני תודה. אני תקצרתי לכם פה פסקה ארוכה מאוד של הנציב, שהנציב בעצם אומר, מה קרה שהתעסקנו פתאום עם קורבן תודה רגע לפני החגים? אלה מועדי השם אשר תקראו אותם, מה, איך זה קשור עכשיו המועדים לזה? למדנו כבר על תודה, גם לא חידשו לנו שום דבר הלכתי. אומר הנציב, התודה שמוזכרת פה היא לא תודה על נס, היא לא תודה על משהו חריג, היא תודה, הוא קורא לזה תודה על הגשם, במועדים נידונים, בסוכות נידונים על הגשם, בפסח, על התבואה, בזה. זה תודה על השפע הקבוע, התמידי, הנורמלי. היינו חושבים שפה לא צריך לעשות עניין. ואז ירד גשם. מה אתה עושה עניין? לא קרה לך שום נס, מה אתה עושה עניין? אומר הנציב, זה החינוך להקריב תודה על השפע הקבוע, בהקשר הזה על הגשם, שזה נפלא ממש, וגם עליו לפרסם את הנס, אולי עליו לפרסם יותר, כי הוא נס נסתר יותר. אני ממשיך, דבר על בני ישראל אמור בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון, תרועה, מקרא, קודש. אנחנו מדברים עכשיו על ראש השנה, בסדר? יהיה לכם שבתון, עוד יש להבין, הדכתיב כאן זיכרון, תרועה. ובאמת המצווה להריע בפועל, כמו שכתוב בפרשת מוספים, יום תרועה, אם כן, מהו זיכרון? אנחנו תמיד דורשים זיכרון תרועה, יש יום אחד שאתה רק זוכר את התרועה, מהו היום הזה? שבת. אבל כמובן שזה מה שנקרא סמכת בעלמא, כי מן התורה בוודאי תוקעים בראש השנה. ולכן, מה זה הביטוי הזה? זיכרון תרועה. אתה תוקע, אתה לא זוכר. עוד יש להבין מה זה פירוש הכתוב תרועה, ולא אין תרועה ולא תקיעה. אין, למה הדגש הוא תרועה? הרי תמיד היו תוקעים ומריעים, אז למה לקרוא לזה יום תרועה? אלא כל זה רמז על עניין קדושת היום ומוראו. הנה בפרשת בעלותך כתיב, וביום שמחתכם ובמועדיכם ותקעתם בחצוצרות, וכי תבוא מלחמה והרעותם. והקבלה ידועה שאין תקיעה בלי תרועה ואין תרועה בלי תקיעה לפניה ואחריה. כלומר, גם במלחמה וגם בחגים זה נשמע אותו דבר. זה תקיעה ותרועה ותקיעה. אז מה הקטע של לקרוא לזה במועדים תקיעה ובראש השנה ובמלחמה תרועה? אלא המקרא מרמז, עיקר תכלית המצווה זה ביום שמחה. התכלית היא התקיעה, שהיא לשמחה. והתרועה באה לצירוף, באה להזכיר, להתעורר, לשמור עצמו, שלא יהיה אחרית שמחה תוגה, כדי תשילי קידוש אינסק ודשית, הרגלה, כן, נדבר שם על כל ה... הדברים שגורמים נזקים בחגים, כל מיני ערבובים ודברים שלא מתאימים. מה שאין, כן, ביום רעה של המלחמה וכדומה, עיקרו התרועה. והתקיעה באה עמו לצירוף שלא התייאש מן התקווה והגאולה. אז זאת אומרת, אולי זה המשך ישיר של מה שדיברנו קודם על הכהן הגדול ורע וטוב וכל המערכת הזאת. בא הנציב ואומר, יהודי בנפש הולך כל הזמן, אם מצד אחד להרגיש את
דין, המתח, המציאות, הקושי, מצד שני להיות עם ההארה והאופטימיות והתקווה. אבל הוא מחובר אל המציאות, במועדים, ביום שמחתכם, העיקר זה השמחה, העיקר זה התקיעה, ההרמוניה, הדבר שמבטא את הטוב הפשוט. אבל מה, אם אתה רק תחיה באיזה ללה לנד שמחה כזה, בסוף כל הקטסטרופות יקרו, אז אתה צריך גם להריע, אבל זה מלווה, זה כאילו הערת הזרה, זה הכוכבית. לעומת זאת להפך, כאשר יש מלחמה, כמו המצב עכשיו, כן, אחד הדברים שציבור הרחב מתקשה מאוד לקבל, הציבור הרחב, לא יודע, חלקים בציבור, שהם רואים מופעי שמחה, ריקוד, אחרי פיגוע, אחרי זה. למה? כי כאילו זה נראה להם שצובעים את כל התמונה באיזה צבע כזה מנותק מהמציאות. אומר הנציב, במלחמה הבסיס הוא תרועה. עכשיו אנחנו בדין, עכשיו אנחנו בקושי, צריכים ישועה, צריכים זה הבסיס, מלווה את זה תקיעה. התקיעה אומרת, אבל אל תהיה מיואש, יש תקווה, יש גאולה, תרים את העיניים, והניואנסים, כאילו מה מלווה את מה, זה נקודת ההבחנה. ולפי משמעות הלשון הכוונה, תיקחו לכם איזו שעה שבתון מכל מלאכה, עניין רק לחשוב, ועניין רק לחשוב בעניין היום שהוא זיכרון תרועה. אני מוותר על שני המשפטים הבאים, כי אני כבר אגיד בעל פה, אומר פה הנציב, יש עוד דבר בפשט. בראש השנה זה יום תרועה, אבל אתה צריך גם זיכרון תרועה. מה קורה לזיכרון תרועה? אתה יכול לעבור את כל ראש השנה, לעשות את כל הדברים הנכונים, להתנהג, להגיד את כל המילים, לשמוע את כל התקיעות, להיות בכל הזה, ולפספס את ראש השנה. אתה צריך להתייחד על זה, אתה צריך לחשוב על זה, להיות שם. תפנה את עצמך ביום הזה, איזה שעה שלמה, ורק תהיה עסוק בחשיבה על משמעות היום. פעם שמעתי מהרב, הרב הדרי, בשיעור שהוא העביר, שהוא אמר... שמחר היום זיכרון שלו. וואו. אז לעילוי נשמתו, זה פלא, כי אף פעם לא הזכרתי את הרב הדרי פה, אז זה ממש פלא. יצא טוב. שמעתי בשיעור שישבתי בו, כי אני הייתי תלמיד בשיעור, שהרב הדרי אמר שיש אנשים שמרוב שהם לומדים, למדנים הם כבר אף פעם לא יהיו. מרוב שהם לומדים, הם אף פעם לא יהיו למדנים. מה הכוונה? אבל אדם, הוא לומד, אז הוא עסוק בלהבין את הטקסט הזה, ולהבין להתקדם, ולהבין להתקדם. אבל אם אתה לא עוצר רגע, לא טקסט, עוצר וחושב, מתבונן, מה אמר לי הטקסט? מה היה פה? מה הייתי חושב בלי? מה הקושייה שלי? יש לי מה זה? אז למדן אתה לא תהיה. בסדר? הריצה הזאת, בבחינת תכבד עבודה לאנשים ואל ישעו, כן? תהיה עסוק, לא תחשוב על כלום. אז בהקשר הזה, אומר פה הנציב, יש המון דברים בראש השנה, אבל תעצור ותחשוב. תעצור, תהיה בזיכרון תרועה. וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם אומר זה, ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה, אם אפשר לרדת, זה האחרון. בתורת כהנים תניא, ברח לי הפתיחת ראשי תיבות פה, לפי ש... שהוא אומר? שהוא מה? שהוא אומר? שהוא אומר, אוקיי, קראת בכל מקום ואני יודע מהו, כשהוא אומר, ועבדתי לימד על הקראת שהוא אובדן הנפש. פירשו מכאן למדנו בכל קראת. ובספר פרשת חוקת תניא שהקראת היא המיטה, אני הבאתי את זה בשביל הסוף, עכשיו אני נזכר. כאילו לא, ניסיתי להבין למה הבאתי את זה, עכשיו אני נזכר. מי הוא פירוש הכתוב אובדן הנפש במלאכה? בכל מקום שמפורש הוא חמור יותר כמו שכתבנו כמה פעמים. כלומר, אומר הנציב, למה הכרת מוזכרת דווקא בפסוק הזה, שזה פסוק שמדבר על עשיית מלאכה? תדבר על מי ששבר את הצום. תדבר על מי שלא התענה. מה הקשר לעשיית מלאכה? אומר הנציב, בכל מקום שמפורש, שכתוב מפורש, כרת הוא חמור יותר, כמו שכתבנו כמה פעמים, היינו,
כמו שכתב הספורנו, שאגב הנציב מכל הראשונים הכי הרבה אני חושב מצטט את רש"י כמובן, ואחרי זה את הספורנו, שהעושה מלאכה ביום הכיפורים הרי זה להכיס, או אינו מאמין בקדושת היום, שאין כן האוכל הרי זה לתיאבון. אומר הנציב ככה, מאוד מוזר שאת הכרת הזכרנו דווקא בלא לעשות מלאכה, וזה באדם שעשה מלאכה ביום כיפור. תזכיר את זה מי שבר את הצום, תשאל בני אדם מה יותר חמור, יגידו לך. בסדר? אבל אומר הנציב, יש בן אדם, הוא אכל ביום כיפור, למה הוא אכל? כי הוא לא, הוא משתגע, הוא מלא תאווה, הוא לא יכול יום בלי אוכל, הוא לא יכול, הוא משתגע, הוא אוכל. זה לא טוב, יש על זה כרת. אבל זה כרת לייט. זה יכול להיות לתאבון, זה יכול להיות שהוא לא עמד ביצר שלו. אבל אדם שהולך לעבוד, זה כבר לא יצר. זאת כבר אידיאולוגיה. וזה כבר להכעיס, זה כבר אידיאל. ושמה המוקד. הנציב עושה זה כל הזמן, את ההבחנות האלה. טוב, עד כאן לפעם הזאת, שבת שלום מבורך. אפשר רק ממש חצי דקה ממש, אובר טיים. אבל חצי דקה, בגלל שהנציב הזכיר את התודה, ומה ההקשר שלה לפסוקים פה, אז יצא לי ביום העצמאות עצמו לעבור על הפסוקים האלה בדיוק, וזה ממש בולט, שהתורה אומרת כאן משהו מדהים. ההקשר של הפסוק זה, זבח תודה להשם את הנזבחו, ביום הוא יאכל, ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם אני השם, ולא תחללו את שם קודשי, ונשי בתוך מניסי, הנה השם מקדישכם. אז יש כאן שלשה כזאת, תזבחו זבח תודה, תשמרו את המצוות ותעשו אותם, ולא תחללו את השם, אלא תקדשו אותו. יכול להיות שהתורה אומרת לנו, שזה שני מרכיבים חשובים ושווי ערך, כדי לא להיות מחללי השם. אחד זה לשמור את כל המצוות, אחרת מותירים חלל ריק, מותירים ריק, כי הקדוש ברוך הוא לא מופיע בעולם, אם לא מקיימים את מצוותיו, אז לא מגלים אותו בעולם. אבל באותה מידה, אם לא זובחים תודה, אם לא מוקרים תודה לקדוש ברוך הוא, על המציאות שקורית בעולם, המצוות זה העולם הרוחני, גם על העולם המציאותי, ובהקשר של יום העצמאות זה ברור מה הכוונה, אם לא מוקרים תודה, זה לא פחות חילול השם. זה גם רכיב שגורם לכך שנשאר ריק וחלל ריק ופנוי מהשם, כי כביכול, זה נעשה על ידי בני אדם, לא קוראים לזה שם שמיים, להודות להשם ולהודות שזה ממנו. אז זה גם חילול השם, אז זה בדיוק ההקשר של הימים האלה שהיינו בהם. צריך את שני הרכיבים האלה. מעולה, תודה רבה רבה רבה. תודה רבה, שבת שלום לכולם, בשורות טובות. שבת שלום ומבורך.